זאת המציאות שלנו כבר 53 שנים. אנחנו כובשים ושולטים על אוכלוסייה אזרחית. הכיבוש הוא יומיומי והכחשה שלנו היא יומיומית. אבל יש דבר אחד שבלתי אפשרי לא לראות. ההשחתה המוסרית לא נשארת רק מעבר לקו הירוק. את ההתפוררות הערכית אף מחסום לא יוכל לעצור, ואין שום חומה שתשאיר אותה רק בשטחים. אלימות, השפלה, שחיתות וחוסר צדק מדבקים ומסוכנים לחברה הישראלית הרבה יותר מכל וירוס. ולא משנה כמה מסכות נשים, את שרשרת ההדבקה הזאת לא נצליח לקטוע. כל עוד אנחנו כובשים מיליוני בני אדם, מה שקורה שם תמיד יחלחל גם אלינו. מהמציאות הזו, אנחנו בשוברים שתיקה לא מוכנים להתעלם. ועד שלא נפסיק לשלוט על הפלסטינים, החברה שלנו לא תוכל להירפא. את הקריאה לסיום הכיבוש אנחנו נמשיך להשמיע בכל הזדמנות. אנחנו, החיילים שהיו שם, עושים זאת כבר 16 שנים, ונמשיך לעשות זאת חרף כל ניסיונות ההשתקה. עד שכולנו כחברה נבין שעלינו לקחת אחריות על מעשינו ועתידנו, ונביא לסיום הכיבוש. כדי שנוכל להמשיך ולקיים את הפעילות החינוכית שלנו בסיורים, חוגי בית, כנסים, פאנלים, בבתי ספר ובאוניברסיטאות, בתקשורת ובפעילות יומיומית ברשתות, ובכל מקום שנמצא אוזניים שיוכלו להקשיב, אנחנו צריכים את התמיכה שלכם. כל תמיכה בנו היא אמירה ברורה וניצחת מצדכם. לפעילות של שוברים שתיקה יש תמיכה ציבורית. כל תמיכה בנו היא לקיחת אחריות גם שלכם למול המציאות הזאת. תמיכה בנו היא הגנה על חופש הביטוי והיא פעולה אקטיבית נגד הכיבוש. תמיכה בנו משמעותה שעוד אנשים יוכלו לשמוע את עדותם של החיילים ולהבין איך באמת נראה כיבוש. המסע שלנו ארוך וקשה. אבל לא נוכל לעשות אותו בלעדיכם. הצטרפו אלינו, תמכו בנו. כדי שנוכל לעשות עוד צעד בדרך לסיום הכיבוש. תודה.